קול הוא בחירה, קול הוא דעה, קול הוא גם מילה, קול אישה. שמי דוקטור מוריה הרן בן חי, אני בת 32 וחוקרת את מעמד האישה הישראלית, בעיקר דתית, דרך אליס שלוי. לפני המהפך הפמיניסטי, קול האישה נשמע רק בהקשר הביתי, או כששאלו אותה, אבל לא שאלו אותה. אני רוצה שיהיה לי קול, רוצה שתהיה לי נוכחות, נוכחות צנועה, אך לא חסודה. קול שיהיה ערב, אך לא ערווה. רוצה להיות גם וגם, גם דתית וגם פמיניסטית. כשהייתי בת 9, הוכרע בג"ץ אליס מילר. הבנתי שאני יכולה להיות טייסת, וזה הפך להיות חלום חיי, לשבור את מהירות הקול. טייסת אמנם לא נהייתי, אבל הקול של אליס מהדהד בתוכי. אני לא יודעת באיזה בית אתם גדלתם, אבל אצלנו, מגיל 5, נדרש להבחין בין רעשי מנוע של מטוס קרב מסוק ומטוס תובלה. גם אם היינו בתוך הבית, בלי לראות אותם בכלל. בסלון, כחלק מרהיטי הבית, היו דגמי מטוסים מונחים בוויטרינה או מהתקרה בעמדות קרב. ערב טוב, שמי דוקטור מוריה הרן בן חי, ואני גדלתי במשפחת חיל האוויר. אבא שלי היה טכנאי מטוסים בקבע, וכילדה פקדנו את רחבת המסדרים בכל קיץ, צפינו בהתרגשות בטייסים החדשים. כשהייתי בת 9, כמו שראיתם, בשנת 1995, הוכרע בג"ץ אליס מילר. היה זה מאבק שנטלה בו חלק שדולת הנשים בישראל, אז בהנהגתה של פרופסור אליס שלוי. בסיומו נפתח קורס טייס בפני נשים, וזה הפך להיות חלום חיי, להיות טייסת, להגיע לרחבת המסדרים ולהניף כומתה אל על. אז מה אם אני בת? בזכות הבג"ץ הזה, זה כבר בכלל לא משנה. אז עוד לא ידעתי, אבל הייתה זו נגיעתה הראשונה של פרופסור שלוי בחיי. שלוי של שנת 95 כבר הייתה למודת קרבות וניפוץ תקרות זכוכית. אחד הקרבות הראשונים שלה התרחש באקדמיה של תחילת שנות ה-70. שלוי אז, מרצה בכירה, מייסדת וראש מחלקה באוניברסיטת הנגב, הציעה את עצמה למשרד דיקנית. התגובה המיידית שקיבלה הייתה, אבל את אישה, יחד עם ביג נו למעמדות שהגישה. אז נכון שהיא הייתה אישה, דתייה, ראיה, אימא לשישה, אבל היי, הייתה מאחורי הקריירה האקדמית משגשגת של 20 שנה. עד אותו רגע ידעה שלוי לומר לחברותיה הפמיניסטיות מחול שפה, בישראל, אין צורך במאבק פמיניסטי לשוויון בין המינים. הרי יש לנו גולדה ויש לנו חיל נשים. אבל הסירוב הבוטה הניע אותה לפעולה, והיא עלתה את זה למישור העקרוני בכינוס אקדמיות שיזמה סביב אפליות מגדריות. בכינוס התגלה, בין השאר, תראו מופתעים, שמלגאיות מקבלות פחות ממלגאים, ושמרצות מקבלות פחות שעות תקן, כי הן לא המפרנס הראשי. אליס וחברותיה לאקדמיה, לאוניברסיטה העברית, יצאו דחופות אל הנשיא, הרקטור, המנכ"ל, ושטחו את דרישותיהם בפניהם, שלמרבה הפלא התקבלו. אירוע זה מהווה את תחילתו של תהליך ממושך, בו נחשפה שלוי לעוד ועוד אפליות, שהפכה אותן למטרות השינוי החברתי שהובילה בחברה הישראלית. ערב קיצי ירושלמי, שנת 1975. הורי תלמידות התיכון החרדי פלך מתכנסים בביתם של משה ואליס שלוי. רב שלום ופנינה רוזנבליט, מי שייסדו את התיכון ועמדו בראשו כעשור, מודיעים על פרישה. גיוס התלמידות גרוע, המצב הכספי של בית הספר גרוע. כוחם תש. שלוי, שביתה דיצה למדה בתיכון, הציעה את עצמה לתפקיד הניהול באופן זמני, רק שלא ייסגר. אבל חודשים ספורים לאחר כניסתה לתיכון, הבחינה שלוי בפערים הקיימים בין חינוך הבנות הדתיות לחינוך הבנים הדתיים, ובין החינוך הקיים למה שהיא תפסה כחינוך אידיאלי. אי לכך, באופן בהול, יצרה שלוי מודל חינוכי חלוצי, שהפך את פלך לתיכון ניסויי עד היום. אז מה היה במודל? בתמצות אפשר לומר, חתירה למצוינות. כמובן שמחסומים מגדריים לא היו שם. אם את יכולה להיות אחות, את יכולה להיות רופאה, נהגה לומר שלוי לתלמידותיה. אציג שתי דוגמאות מתוך המודל. בלימודי אזרחות למדו תלמידות פלך תוכנית ייחודית חברה בישראל. עודדו אותן להכיר באופן קרוב ומשמעותי את החיים האזרחיים בישראל. טיפחו אצלן מחויבות לדמוקרטיה, לאקטיביזם אזרחי, לערבות הדדית. הוטל עליהן לחפש איך הן יכולות לתרום לחברה מסביבן, וכך תיכון פלך היה מהתיכונים הראשונים בישראל שהפעיל את פרויקט מחויבות אישית. הן גם נפגשו עם תלמידות ממזרח העיר להידברות, ובנוסף אליס עודדה אותן להתנדב לשירות צבאי או לאומי, העיקר שיהיה משמעותי.
עוד לפי התוכנית, בלימודי תורה שבעל פה, תלמידות פלך ניגשו לבגרות בגמרא. כן, כן, בתלמוד. ותוכנית הלימודים שלהם הועשרה בטקסטים יהודיים מחז"ל ועד ישעיהו ליבוביץ'. את החזון שלה הסבירה שלוי בראיון עיתונאי כך: אם אנחנו רוצים שהבנות יהיו דתיות כמו הגברים, או אם תרצו תלמידות חכמות, אנחנו צריכים ללמד אותם אותו דבר כמו הגברים. שתבינו, עד היום גיוס צבאי לבנות מעורר שערה. הנה תמונות מהקמפיינים האחרונים נגד זה. ולימוד תלמוד לבנות, ובכן, אני מורה לתלמוד בפלך תל אביב, והנה תגובות התלמידות מהתיכון שהתארחנו בו 4 שנים, רפורמים החוצה, וזו עדיין שאלה שצריך לשאול את הרב. אז גיוס בנות ולימוד תלמוד בשנות ה-70, גבירותיי ורבותיי, מהפכה. עוד ערב קיצי ירושלמי, הפעם בשנת 1984, מגוון נשים ישראליות מתכנסות בביתה של אליס. עיתונאיות, אקדמאיות, משפטניות, חברות כנסת. המכנה המשותף היה השתתפותן בכנס האישה כיהודייה, יהודייה כאישה, שהתרחש מספר חודשים לפני כן. בכנס התחבר לנשים מצבה העגום של האישה הישראלית. אך הוא נגמר בהיי, בתחושה שהשוויון ממש בהישג יד. הנה הן צועדות בסיום הכנס, בהפגנה, הם חשבו שדי בהפגנה אחת. אבל בתכלס, הזמן עבר, ודבר לא השתנה. ואליס פשוט איבדה סבלנות. אז היא הזמינה את המשתתפות אליה, ובאותו ערב הוחלט על הקמת שדולת הנשים בישראל. ארגון נשי, א-פוליטי, שיחתור לשוויון וקידום נשים במגוון חזיתות. מול בתי הדין, בחקיקה, במשפט, במדיה, בצבא, בחינוך, בכל חזית אפשרית. שלוי עמדה בראש הארגון כ-15 שנה, הובילה את החברות, העובדות, המתנדבות. אז איך הן עשו את זה? בעזרת ועדה משפטית שעמלה על בג"צים משמעותיים, כמו עם אליס מילר, בעזרת מאבקים על חקיקה, על נראות נשים במדיה, בעזרת דיונים מבתי הדין, וגם בעזרת הפגנות פרובוקטיביות. או הנה, יש לנו טקס כפרות, תרנגולות כפרות המוני, וכבילה בשלשלאות המונית, כמחאה על מצבה של מסורבת הגט. ולמרות שהן היו פמיניסטיות, הן השתמשו גם בחוש הומור. זו תמונה שלקוחה מקמפיין לקראת בחירות 99 של ארגוני הנשים. חדי העין יזהו פה את איציק מרדכי, אהוד ברק ומי שתמיד היה בפוליטיקה הישראלית, ביבי. שלוי, אישה יחידה בזירות רבות, סחפה אחרי הנשים והנשים, עובדות, תלמידות. פרצה המון תקרות זכוכית ועשתה שינויים שמעדדים החברה הישראלית עד היום. יש בה מהפכנות, אומץ, חזון, כריזמה, כמה כריזמה. ואלה התכונות שהופכות אותה למנהיגה וונדר וומן שהיא. האמת, תכננתי לסיים את ההרצאה כאן. אבל קצת לפני שכתבתי אותה, נתקלתי בכתבה הזו. כתבה שיצאה לקידום הספר האוטוביוגרפי שהוציאה שלוי. פלאות בארץ אליס, חשבון הנפש של אליס שלוי. עשייה חברתית מתמדת, הצלחה גדולה בעולם שרובו נשלט בידי גברים, אבל גם דימוי גוף מכאיב ואימהות כושלת. חששתי שזה יפיל את כל המסר שלי. מנהיגה דגולה שכזו וחשבון נפש כזה בסופה, נראה שלפריצת תקרות זכוכית יש מחיר. אליס לאורך השנים עסקה בשילוב הורות וקריירה. כן, הורות ולא אימהות, מתוך תפיסה שוויונית. אבל הסנדלרית, כך מסתבר, מעידה על עצמה כיחפה. באופן אישי, אני מערערת באליס בדיוק ברגעים האלה, שאני מבינה שאנחנו כאן כחברה, בזכות המחירים שהיא ובני משפחתה שילמו. וגם כשהאימהות שלי פשוט נתקלת לי בחזיתית, בעשייה, בקידום המקצועי שלי. לאור זאת, אני חושבת שאליס הייתה שמחה. לא היינו מוסיפים לרשימת התכונות של המנהיגות שכדאי לאמץ. לדרייב הגדול לפעולה, גם תהיו אנשי משפחה טובים יותר. תודה רבה.